קשה להגיד דברים טובים על הנשיא החדש של ארצות הברית, אבל דבר אחד שבו הוא זכה לקיתונות של רותחין קשור לעניין שלנו, ובו הוא יוצא בעצם נקי. נטענה הטענה שבהודעה של הבית הלבן לקראת יום השואה הבינלאומי, 27 בינואר, לא הודגש מקומם של היהודים באופן פרטני. הסיפור הוא בנוי על שתי שכבות. שכבה אחת, שיוזמי היום הזה, השנה, הקדישו תשומת לב לנושא שהוא איננו בהכרח נושא יהודי, נושא האויטנזיה שכבר עסקתם בו. דבר שני, מקורו של יום הזיכרון הזה הוא ביוזמה גרמנית של נשיא גרמני בשם הרצוג משנות ה-90, יוזמה של יום זיכרון לקורבנות הנציונל סוציאליזם. קורבנות הנציונל סוציאליזם בוודאי כוללים את היהודים, אבל אינם כוללים אך ורק את היהודים. יום הזיכרון הזה הוא יום שמיועד לזכור את כל הקורבנות, ביסודו של דבר לזכור כיצד בני אדם מגיעים למצב שבו הם מוציאים מן הגדר, מוציאים מן הכלל, ואחר כך מסוגלים גם לרדוף ולהרוג קבוצה אחרת או אנשים אחרים שהם גם כן בני אדם. שתי הקבוצות שאני מדבר עליהן באופן ספציפי כאן הן קבוצות שמוכרות לנו גם בחברות אחרות. הקבוצה האחת של ההומוסקסואלים, הקבוצה השנייה של מה שנקרא א-סוציאלים, אנשים שהם כביכול מחוץ לגדר מבחינת התנהגותם החברתית. דבר ראשון שאנחנו צריכים לתת עליו את הדעת הוא שכבר כאן אותו ניסיון ליצור גדר ברורה בין יהודים ובין לא יהודים אין לו תוקף. האם ההומוסקסואלים, מעצם ההגדרה שלהם, הם לא יהודים? האם הסוציאליים יכולים להיות רק לא יהודים? אלה שתי קבוצות שמבחינת ההשתייכות הגזעית, אם להשתמש במושגים של הרייך השלישי, הן מעורבות. יכול להיות אסוציאלי יהודי ולא יהודי, יכול להיות הומוסקסואלי יהודי ולא יהודי. מעבר לזה, ברגע שאנחנו מתפידים להידרש לשאלת יהדיותו של הקורבן, אנחנו נמצאים באותו מקום שבו נמצאו המקרבנים, דהיינו בעבודה של מיון מי שייך ומי לא שייך. האם אדם שהוא מוגדר על ידי הנאצים חצי יהודי הוא בקבוצה של היהודים מבחינתנו ובקבוצת הלא יהודים מבחינתנו? ואז אם אנחנו נגרפים הלאה בכיוון הזה, אנחנו הולכים הלאה יחד עם המקרבנים, עם הנאצים. האם חצי יהודי זה יותר יהודי מאשר רבע יהודי? השאלות האלה שהן אופייניות לגישה הגזענית, חלילה שהן תהיינה הגישות המגדירות עבורנו כחוקרים, כאנשים שמסתכלים אחורה, את היחס שלנו לעצם הנושא הזה של הרדיפה. שהרי בסופו של חשבון אנחנו איננו עוסקים, כבר שמעתם על זה כאן היום, בתורת גזע שיש לה בסיס מדעי, ביכולת של קטגוריזציה שאין בה ספקנות, אלא במה שנקרא מציאויות או קהילות מדומות. אנחנו יוצרים את הקהילה הזאת, מגדירים אותה, ואז אנחנו יכולים להגדיר את עצמנו ביחס אליהן, אנחנו בתוכו או מחוץ לו. לכן לנושא שאנחנו מדברים עליו כאן, נושא הגזע כשלעצמו, כהגדרתו אצל הנאצים, הוא פחות חשוב מאשר המושג האחר שכבר הוזכר כאן, של הפולקסגמיינשפט, שותפות העם, קהילת העם. מי שייך לתוך הקהילה ומי מחוץ לה. ברור לגמרי שכאשר דיברו הגרמנים
של הרייך השלישי, והם לא המציאו את המילה, על פולקסגמיינשפט, הם דיברו על קהילה של מה שהם חשבו היא הקהילה של הארים. המציאו את זה, קיבלו את זה, דנו בזה גם באופן מחקרי, והניחו את זה על השולחן. היוצא מזה הוא שמי שאיננו ארי, שזה בראש ובראשונה היהודי, לא יהיה בפולקסגמיינשפט, ולכן אנחנו נוכל לפגוע בזכויותיו, לרדוף אותו, ובסופו של דבר גם להשמיד אותו. אבל המשטר הזה כבר שם לב משלב מוקדם, שיש לו כאן קושי של הגדרה. האם מי שמוגדר על ידם כחצי יהודי הוא ראוי להוצאה מן הכלל, לרדיפה או להשמדה, או לא? ואחר כך מישהו יהודי רק לרביע, אם הוא יהיה כזה או לא. המושג של הפולקסגמיינשפט, שהוא מתייחס למושג הגזע, הוא מושג פרובלמטי. והוא הופך להיות לא פחות פרובלמטי, כאשר אנחנו עוסקים בשתי קבוצות האלה, שהן נשוא ההרצאה שלי, של ההומוסקסואלים והאסוציאליים. נתחיל עם ההומוסקסואלים. ההומוסקסואלים, שאותם הם רודפים, הם מבחינה גזעית שייכים לגזע הארי, בראש ובראשונה. כמובן, אנחנו מיד נגלה שיש גם הומוסקסואלים יהודים, ויכול להיות גם הומוסקסואלי צועני לצורך העניין הזה, או הומוסקסואלי שאינו שייך לכאן או לכאן, שהוא איננו מקובל על הפולקסגמיינשפט. עכשיו השאלה היא, למה אנחנו נוציא אותו מן הכלל? התשובה היא שעל פי התורה שדורשת את הקיום של קהילת העם, של החיזוק שלה על חשבון של מי שנמצא בחוץ, רואה בהומוסקסואלים אנשים שמאיימים על הפולקסגמיינשפט, על קהילת העם. כיצד? ההומוסקסואלים עסוקים בפעילות מינית שאיננה תורמת לריבוי הטבעי. ואם אנחנו עוקבים אחרי אורח מחשבה של אנשים מן העילית של הרייך השלישי, היטלר בעצמו, הימלר ואחרים, אנחנו רואים עד כמה הם היו בזסן, כמה הם היו נעולים על הנושא הזה של הריבוי הטבעי. אנחנו צריכים להביא יותר אנשים, ילדים לעולם, חיילים לעולם, ולצורך זה, ההומוסקסואלים הם מכשלה. מה שחשוב לציין פה שוב, הנאצים לא צריכים להמציא את האפליה של ההומוסקסואלים. האפליה הזאת מעוגנת בחוק הגרמני כבר מימי הרייך השני. הרייך השני, רייך של בורגנות מובהקת, ראה בהומוסקסואליות סוג של סטייה, סוג של התנהגות שאיננה יאה, עם כל ההתייחסות המתחסדת הכנסייתית לנושא של זוגיות, של הורות, של נישואים, אפשר היה לראות בזה פגם שלצורכו, או כדי להימנע ממנו, יש לפעול בעזרת החוק. סעיף 175 בחוק הפלילי הגרמני, הוא הסעיף שהופך את ההומוסקסואליות לעבירה, או לקשרים הומוסקסואליים לעבירה. מה שעשו הנאצים ב-1933 היה להשתמש בחוק הזה כבסיס לשינוי של החוק עצמו ולהחריף אותו, להחריף אותו יותר קודם כל לגבי הומוסקסואליות תחת גיל 21, ודבר שני, להגביר את העונש על ההומוסקסואליות. ועל ידי כך לעשות עוד צעד, שהוא אופייני לרייך השלישי, של הקצנה לעומת מסורות שהן שמרניות, בלתי אנושיות, שהיו קיימות כבר קודם לכן. וצריך לזכור, בין הרייך השני לבין הרייך השלישי, ישנה התקופה של רפובליקת ויימאר. ורפובליקת ויימאר, לצורך העניין הזה, עשתה את המהפכה. הספר של ביצ'י, איש שהיה פה רק בשנה האחרונה, גיי ברלין, על ברלין של ההומוסקסואלים, מראה עד כמה התרבות הזאת של היחסים ההומוסקסואליים
התפתחה בתקופה של ויימר, היא התפתחה גם מבחינה מדעית, הירשפלד, יהודי, שהיה הומוסקסואל בעצמו, והיה המייסד של המכון למדעי המין, סקסואל פורשונג, הוא טיפל בנושא הזה, טיפול מדעי, וקידם את ההתמודדות של החברה עם התופעה הזאת. הרייך השלישי לא מסתפק בכך שהוא מגולל את הגולל על מה שקורה בתקופת ויימר ועל מה שעשה מדען יהודי, ולחזור למה שהיה ברייך השני, הוא מחמיר עוד את הרדיפה שלו נגד הקבוצה הזאת. הוא מעמיד במסגרת של המשטרה, איש של ה-SS, בשם יוזף מייזינגר, כדי לפתוח כרטיסייה. ומארגנים כרטיסייה מסודרת של ההומוסקסואלים, כדי שאפשר יהיה לעקוב אחריהם ולרדוף אותם. מה שמעניין לגבי אותו האיש יוזף מייזינגר, אם אנחנו שואלים איפה נמצאים היהודים בתוך הסיפור הזה, ברור שגם יהודים גרמנים היו בכלל הכרטיסייה אם הם היו הומוסקסואלים, אבל אותו אדם עצמו היה נלהב עד כך לרדיפה הזאת שהחליטו להעלות אותו בדרגה או לבעוט אותו כלפי מעלה, וכאשר נכבשה פולין, מינו אותו לאחראי על שירות הביטחון של ה-SS בוורשה, ושם הכירו אותו הרבה מאוד יהודים בתור אחד מן הנציגים האכזריים המובהקים של הרייך השלישי. דרך אגב, אותו אדם נשלח אחר כך, רצו להרחיק אותו עוד יותר בגלל האכזריות שלו, ואז שלחו אותו עד לטוקיו ביפן, והאיש הזה שם לא היה לו הומוסקסואלים להילחם בהם, אז הוא נלחם ביהודים, והוא היה האיש שהגה את הרעיון לקחת את היהודים מהגטו של שנגחאי, להעלות אותם על אוניות ולהטביע אותם. הביצוע לא נעשה, אבל האיש הזה, כל זמן שהיה יכול לרדוף הומוסקסואלים בתוך הרייך הגרמני, בגרמניה עצמה, עשה את זה בהתלהבות רבה. התוצאה היא איננה תוצאה של מה בכך. קודם כל הפעילו את החוק לפי סעיף 175, ואז הוסיפו על זה מה שהנאצים היו רגילים להוסיף. השתחררת כשמלאה התקופה, ואז כדי שלא תחזור על סורך ולא תפתה מישהו אחר, שמים אותך במעצר מגן, מה שנקרא מחנה ריכוז. יש מקומות, יש סוגים שונים של מעצר שאיננו חוקי, והוא נקרא מעצר מגן במחנה ריכוז, וכך אפשר היה להביא, ספרו עד 15,000 הומוסקסואלים שהגיעו למחנות הריכוז הגרמניים, שאחוז התמותה שלהם היה גבוה במיוחד, בערך מחציתם כנראה מתו במחנות הריכוז. רוצה לומר, לא זו בלבד שאתה ממציא קטגוריה של אנשים שבעצם שייכים אליך מבחינה גזעית ומוציא אותם אל מחוץ לפולקסגמיינשפט, אלא אתה נלחם נגדם עד חומה, מעבר למה שהחוק אפילו שהחמרת בו מציע לך. הרדיפות האלה היו קשורות גם כן באחד מהסמלים שמוכרים, הסמל של הטלאי הוורוד שהיה על החזה של אסיר הומוסקסואל במחנה ריכוז. ויש בתל אביב אתר זיכרון להומוסקסואלים שהם קורבנות הרייך השלישי, בלי אפליה בין יהודים לבין לא יהודים בגן מאיר. קבוצה אחרת שהופלטה היא קבוצת האסוציאלים. עכשיו אפשר לשאול כל אדם, תגדיר לי בבקשה הגדרה משפטית או הגדרה מדעית, מהו אסוציאלי? המושג היה קיים כבר לפני כן. שוב פעם, המושג פולקסגמיינשפט קיים קודם, המושג של גזע קיים קודם, המושג של ההומוסקסואל קיים קודם, גם המושג של האסוציאלי קיים קודם. אבל אתה מנסה לעשות סדר, ואז אתה מרגיש שבעצם אין סדר.
יש רק היגיון אחד. הפולקסגמיינשפט מנסה להחליט כיצד להוריד את המעמסה של אלמנטים מזיקים לפולקסגמיינשפט. מה שנקרא פולקסשיידלינגה, זאת אומרת אנשים שמזיקים לפולקסגמיינשפט, או פולקספרמדה, אנשים שהם זרים לפולקסגמיינשפט. אנחנו נמצאים כבר הרבה מעבר לנושא הגזעי. המושג הזה היה בדרך כלל שגור כאשר דיברת על אנשים שלא מסתדרים בתוך החברה. הומלס הוא סוג כזה של אסוציאלי. גנב שחוזר על סורו הוא כזה סוג של אסוציאלי. רוצח שחוזר על הפעולה שלו הוא אסוציאלי. יש לנו פלטה מאוד מאוד רחבה. כיצד אפשר לנסח את זה במושגים של הרייך השלישי? בעזרת המושג של הפולקסגמיינשפט. הפולקסגמיינשפט זה גוף, זה אורגניזם. אני מכיר גם עם אחר שמתייחס אל העם בתור האורגניזם, לא בתור אוסף של יחידים שכל אחד זכויותיו הן אישיות. אורגניזם. אורגניזם איננו סובל את הטפילים, שהם לא חלק מהאורגניזם, כמו היהודים או כמו בני גזעים אחרים, על פי הגדרות הגזעניות הללו. אבל האורגניזם גם צריך להיפטר מאלמנטים או עברים שהם פוגעים באורגניזם כאשר צמחו מתוך האורגניזם עצמו. מושג שכבר השתמשו בו גם מקומות אחרים, סרטן בגוף האומה. מה זה סרטן בגוף האומה? רוצה לומר, אתה חלק מן המרקם, מן המארג, מן האורגניזם המקורי, אבל אתה חולה. מה עושים עם חלק חולה? צריך לסלק אותו בניתוח. זאת עבודה כירורגית. האסוציאליים הם חלק חולה כזה, כמו שההומוסקסואלים הם חלק חולה כזה, ובסוגריים אני צריך לומר, כאן לא הזכרתי את הנשים ההומוסקסואליות, את הלסביות, בחלק הראשון של ההרצאה, מכיוון שהן שייכות לחלק הזה של ההרצאה. מכיוון שסעיף 175 לא קבע על התנהגות של נשים הומוסקסואליות, אלא הגברים, הרדיפה של נשים הומוסקסואליות, של לסביות, היה תחת הקטגוריה של אסוציאליות. נשים הגיעו גם למחנות ריכוז בתור אסוציאליות על היחסים הלסביים שלהם. אסוציאלי, ובכן, מקבל את כל מה שלא הצלחת להגדיר במקומות אחרים, כדי לבוא ולומר איפה ההבדל בין החלק הבריא של הגוף, העם, לבין החלק החולה של הגוף. ואז כמובן אפשר מיד לשאול את השאלה הבאה, אוקיי, איפה אנחנו נשים את הזונות? ובכן, הזונות מלכתחילה הן מוגדרות בתור אסוציאליות. הן מסכנות את העם מהסיבה הפשוטה. קודם כל, שזה מה שנקרא בשפה אחרת השחטת זרע, במקום להביא ילדים בריאים לצבא הגרמני. ודבר שני, הן מפיצות מחלות, שפוגעת שוב פעם בגוף האומה. ולכן הן כבר מלכתחילה סופחו לתוך הגישה הזאת שאומרת אסוציאליים, גם הקבוצה הזאת, גם האנשים הזונות, גם הסרסורים שלהם. דעקה, כמו שאומרים במשפטים, מתחילה מלחמת העולם השנייה, החיילים נמצאים בחזית, מה תעשה איתם? עושים מיד את האוסנאמה, את היועץ מן הכלל, הצבא מותר לו להחזיק את הזונות, ולאט לאט הדבר הזה מתפשט אל מעבר לתחום המובהק של הצבא, גם בחיים האזרחיים ואפילו בתוך מחנות הריכוז, שיש לנו את השירות הזה בתור סוג של פיצוי לקבוצות מסוימות שרוצים לעודד אותן בתוך מחנות הריכוז. האסוציאליים הם הופכים יותר ויותר לנושא ככל שהרייך השלישי מתבסס. אם אתה אומר אסוציאלי, זה אדם שהוא ארבייטשוי, שהוא פשוט לא אוהב עבודה.
ואני רוצה לגייס אותו לעבודה. כשיש אבטלה גדולה, כמו שהיה בהתחלה, זה לא הנושא, אז אנחנו מחכים עם הסיפור הזה. כשאתה אומר, אסוציאלי זה מישהו שגונב וחוזר וגונב, כן? אז אני צריך לבדוק מתי זה הופך להיות בעיה. האסוציאלים הראשונים שנלחמו בהם היו דווקא הקבוצה של הקבצנים, כי זה משחית את פני העיר, וכשמתקרב מועד האולימפיאדה ב-36, ברור שצריך לסלק אותם. אז אותם אנחנו מוציאים החוצה. אחריהם אנחנו, כפי שאמרתי, יכולנו להוציא את הזונות אל מחוץ לתחום, את הגנבים המקצועיים אל מחוץ לתחום, אל אנשים אחרים שההתנהגות שלהם היא התנהגות שהיא חריגה על פי המושגים הבורגניים המובהקים של החברה הגרמנית, בוודאי ברייך השני ואחר כך ברייך השלישי. ישנה קביעה חוקית לצורך העניין הזה, כבר בשנת 37, בשנת 38, זאת הקבוצה הגדולה הראשונה שאיננה פוליטית, שמגיעה למחנות ריכוז, בתור קבוצה. בשנת 38, אחרי שבנו כבר והגדילו את מחנות הריכוז, מתוך הכנה למצב של המלחמה, לא הגיעו למלחמה, יש להם מקום, מחפשים את המטרה הבאה, ואז אומרים, אוקיי, יש לנו את הקבוצה של האסוציאליים, הם עכשיו, אנחנו נלחם בהם, ולוקחים בבת אחת 8,000 אנשים, ומכניסים אותם ביוני 1938 למחנות ריכוז. כולל בתוכם גם את האסירים היהודיים שנמצאים בתוך הקבוצה הזאת. זאת אומרת, שוב פעם, בעצם אין לנו הבדל או אין לנו קו חוצץ ברור לצורך העניין הזה, כאשר הפולקסגמיינשפט, קהילת העם, מחליטה שהיא צריכה להבדיל בין מה שמבריא אותה לבין מה שגורם לה למחלה. המאבק נגד האסוציאלים הוא נמשך הלאה עד הסוף. רוצה לומר, למרות שאתה נמצא כבר במצב של מלחמה, מלחמת קיום, במצב שבו העולם שאתה חי בו הוא איננו רק העולם של גרמניה, אלא כל אירופה, עדיין השאלות האלה מטרידות את המשטר הזה. האתגר יכול לבוא בצורה אחת, דהיינו, הייתי צריך להביא לכם את התמונה, יושבת אישה בכיכר השוק בעיר גרמנית, ועל החזה שלה יש מין פלקט גדול מאוד, ועליו כתוב, Die Volksgemeinschaft hat mich ausgestoßen. הקהילת העם הקיעה אותי מקרבה. מה היא עשתה, גברת המסכנה הזאת? היא שכבה או ניהלה איזשהו קשר עם פולני שהביא אותו מהמזרח בתור עובד כפייה אל העיר שלה. היא שייכת בעצם ההתנהגות שלה הזאת לאסוציאליים. או הדוגמאות האחרות, או ניקח דוגמה אחת, והיא חוק שעמלו עליו בסוף שנת 1944. סוף שנת 1944, אנחנו נמצאים כבר בשלב של הנסיגה מהמזרח, ברור לגמרי על מה הם צריכים להילחם, ואז מוצאים חוק חדש שהוא למאבק בפולקס פרמדה. אלה שהם בעצם גרמנים במקור, אבל הם עכשיו מעיקים על החברה, ומדובר לא רק בחולים שעליהם דיברתם בנושא האויטנזיה, אלא באנשים הבאים. ההגדרה, אנשים בעלי אישיות ואורח חיים, המובילים בעיקר בגלל חוסר הבנה וחוסר אופי, לפעול באופן מודע למען, נגד הצרכים המינימליים של הפולקסגמיינשפט. מה זה אומר? האנשים האלה לא תורמים למסע החורף, הם אוכלים אוכל שאחרים היו צריכים לקבל אותו. אנחנו עושים את החשבון בצורה הזאת. אנשים כאלה אנחנו צריכים להילחם נגדם. אנשים שהם עצלנים, מתהוללים, מנהלים חיים לא מועילים ולא חסכניים, ועל ידי כך מסכנים את חיי האחרים או למצער מעיקים על החיים האלה. תראו לעצמכם לאן אנחנו מגיעים כאן. איזה סוג של משטרה צריך לשמור כאן.
במקור אנשים מהסוג הזה היו ברשויות הבריאות, עכשיו הם ברשות המשטרה, וזה החידוש המובהק של החוק הזה. מעכשיו כל הקבוצה הזאת, הכתובת הראשונה שלה תהיה המשטרה, ההתנהלות המשטרתית, והסיום במחנה הריכוז. ובכן, טיפלתי כאן בשתי קבוצות של אנשים שהם מוקעים אל מחוץ לפולקסגמיינשפט, לא על בסיס של הרעיון הגזעי, אלא על בסיס הרעיון של העם כיחידה אורגנית שנאבקת על קיומה נגד מחלה ונגד ניצול, נגד טפילות. תודה רבה.